שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד מספרם של חינוך מתמטי, קשרים וקשרים חלק 12. הגענו לעמוד 118, חישובים עם אחוזים. המשימה הראשונה היא, העתיקו את הטבלה למחברותיכם והשלימו אותה. אוקיי? אז המחיר בשקלים, ההנחה באחוזים וערך האחוז, שהיא ההנחה בשקלים. אז ניצן מציעה לחשב בדרך הבאה. 30% של 200 הם 30 מאיות של 200. 30 חלקי 100 כפול 200 שווה 60. אם אתם זוכרים, מצמצמים את 200 ב-100. תכף אנחנו נראה זאת גם. ומקבלים 60. ו-20% של 500 הם 20 מאיות של 500. 20 חלקי 100 כפול 500. מצמצמים את 500 ב-100. זה 5 וקיבלנו 100. אסף מציע דרך שונה. הוא אומר 30% של 200 זה פי 3 מ-10% של 200, ולמדנו ש-10% של משהו זה עשירית של המספר. אז 10% של 200 זה עשירית כפול 200, שזה 20. אז הוא מחשב 3 כפול 20, קבל 60, ובאופן דומה 20% של 500 זה פי 2 מ-10% של 500. אבל 10% של 500 זה 50. אז הוא כופל פעמיים ב-50 שווה ל-100. אני אישית, תלוי במצב, מעדיף להראות את החישוב, ונעשה בדרך של ניצן כרגע. אומרים לי 30%. של 200. אני אראה את הצמצום 200 חלקי 100 וזה 2. ואז 30 כפול 2 שווה 60. אז פה אנחנו מקבלים 60. ובאופן דומה, 20% של 500, אני אצמצם את 500 ב-100, ואקבל 5. 20 כפול 5 זה 100. זהו, זה כל התרגיל. קחו לכם כמה רגעים. ודאו שבאמת הכל ברור לכם לחלוטין. אם עדיין יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב ולשאול. ואם הכל היה ברור, אנא כתבו לי שהכל ברור. אז כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו, ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.